אנחנו נקרא שבת ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי ששנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא בגפו יצא עם בעל אישה ויצאה אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים ובנות, האישה וילדה תהיה לאדוניה והוא יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בני, לא יצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו ילדתו אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצה, ועבדו לעולם. כי אם כורשת ביתו לעמה, לא תצא כצאת העבדים. אם ראה בעיני אדוניה אשר לא יעדה ואפדה, לעם נוכל למצוא למוחה במקדובה. ואם לבנו יעד, אינה כמשפט הבנות יעשנה. אם אחרת תיקח לו, שאירח כסותה ועונתה לא יגרע. אם שלא שלא יועס אליו, יצא חינם אין כסף. מכה איש ומת, מות יומת. באשר לא צדה, והאלוהים נע לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. אחי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, מעין מזבחי תיקחנו למות. ומכה אביו ואמו, מות יומת. וגונב שום חרו ונמצא בידו, מות יומת. ומקלל אביו ואמו, מות יומת. כי ירבון אנשים ויקש את רעהו באבנו ואגרוף ולא ימות ונפל למשכב. אם יעקב יתהלך בחוץ על משענתו ונרקח המכה, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. וכי יכה איש את עבדו את עמתו בשבט ומת תחת ידו נקום ינקם. אך אם יום יומיים יעמוד לא יוקם כחספו הוא, וכי ינצו אנשים ונגפו אישה הרע ויצאו אל ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש כאשר ישית עליו בעל האישה ונתן בפלילים. אם אסון יהיה ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, כביה תחת כביה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. טוב, יש פה עוד הרבה דינים, משפטים של תורתנו הקדושה, שהתורה מצווה אותנו, איך אנחנו אמורים להתנהל ולהתנהג בתור עמו וצאן מרעיתו של מי שאמר והיה העולם. לא ייתכן רבותיי שיהודי יראה כמו גוי. על הגויים נאמר ומשפטים בל ידעו מללויה. אין להם לא משפט ולא צורה. אצלם הכל מעוות. צערנו הרב שיום בתי המשפט במדינת ישראל ירחם עלינו הקדוש ברוך הוא וישיב השופטנו כבראשונה ויעשינו כבתחילה ויסיר מנו יגון והנחה. כל המשפטים בנויים על חוקי האוטומנים, בריטים, טורקים, אינדיאנים. חוק אחד מהתורה אין שם. לבושת. הם צועקים לתפארת מדינת ישראל, לבושתה וכלימתה של מדינת ישראל. אין עם כזה בעולם שמתבייש במסורת שלו, בתורה שלו, בהווי שלו, כולם עושים רעש, ופה תח עיניהם מראות. אנשים בלי דעת, בלי תבונה, בלי מחשבה, אנשים ששונאים את עצמם ושונאים את המורשת שלהם, אנשים שלא ידעו ולא יבינו בחשיכה איתה לך. יש לנו תורה כל כך יפה. יש לנו תורה מתויקת ומדוקדקת. איזה משפט, איזה צדק, אבסולוטי. אתם יודעים מה זה אבסולוטי? אין סטייה, אין זליגה של פיפס. ואנשים מחפשים לעצמם, אותי עזב ומוקר מים חיים לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. חפשים לעצמם איזה צורת חיים ירחם השם ישמור ויציל. איזה משפט מעוות. מה הולך כאן? כל משפט שאתה יודע שיש שם חרדי, תמיד החרדי מפסיד. כל משפט בין יהודי לערבי, תמיד הערבי מרוויח. אתם זוכרים בזמנו עם חנין זועבי? שהיה בלגן איתה עם המרמרה, שמרמרו לנו את החיים, ואמרו שיהיה למשפט. אני אמרתי מעל הבמה הזאת, ובאור יהודה וכל מקום, אני מבטיח לכם שבית משפט יוציאו את הזקה, וככה. כי זה פשוט. הם דואגים לבעלי חיים, לאריתראים, לאינדיאנים, למי שלא יהיה, רק לא למי שפה. רק לא למי שמגיע. וזה כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, רואים את זה אחד לאחד. איזה אחד עולה מהחוץ לארץ, מברית המועצות או מכל מקום, יש לו פריבילגיות והנחות יותר מאחד שגר פה ושירת את המדינה. מישהו יכול להסביר לי את ההיגיון? אף אחד לא. שום היגיון אין. אתה תהיה בצבא, תעשה הכל, יש לו זכויות יותר ממך. רכב בלי מיסים, זה, מה קרה? למה אני? אני כל הזמן צועק. בוא הנה, הם עושים צבא, תן להם. תנו להם דירה.
אני אומר לכם, נו להם עזרה בדירה, מגיע להם חצי. חצי דירה מהמדינה. הוא שירת את המדינה 3 שנים, הוא הולך לעשות מילואים, הוא מגן על המדינה בגופו, תנו לו. למה לא? למה את זה לא משמיע מה שהרבנים אומרים? אני אומר לכם את זה פשוט. מה פתאום? והוא מגיע משם, מגיע לו הכל על מה? וברובם גויים שהגיעו, על מה ועל מי? מה? מה הולך כאן? משפטים בדידאו. שאנשים מנסים להיות חכמים יותר ממי שאמר והיה העולם, התוצאה כבר ברורה מראש. אחים יקרים, דעו לכם, אין בעולם צדק ומשפט אמת כמו התורה שלנו. אין רחמים כמו רחמי התורה. ואין אכזריות כמו אכזריות של אלה שמשחקים אותה רחמנים. כל יפי הנפש, הם דואגים ליתושים, מסכן היתוש, והם דואגים, אני יודע, לאיזה חתול שהולך למות. הם יכולים להרוג לך בני אדם ולא לראות בעיניים אף אחד. הם יכולים להיות בארגון בצלם, והם דואגים לערבים, יזרקו אבנים על החיילים שלנו, ולמחרת הם יבואו, יפגינו, למה החרדים לא עושים צבא? אתה משוגע! אתה לא אומר, אתה מצד אחד זרק אבנים על הערבים, על החיילים שלך, ואתה הולך עם הערבים, אחרי זה שואל למה אני לא בא לצבא, בגלל שיש אנשים כמוך זורקים אבנים. אני אלך לצבא שיזרוק על האבנים? אתה מלא זורק על האבנים שאני חרדי, אז בשביל מה אני צריך עוד אבנים? אבל מה? עיוות, עולם בלי שכל, עולם בלי דעת, והכי מצחיק שאנשים הולכים אחריהם כמו עיוורים, וזה מה שמשגע אותי, התנועת העדר הזאת, ואנשים מאמינים להם, וקמים לך כל יום איזה אנשים עם איזה אמרות. רבותיי, בזמן האחרון ההסתה החילונית על החרדים מזעזעת, זה מאבד פרופורציות. לפני שבועיים היה איזה אחד, שקראו לו, שחרתי את השם שלו, לא צריך, זה לא מצוות השם מדור, הייתה לזכור את השם שלו, עדיף לא לזכור את השם שלו. עדיף. אז הוא אמר, כתבה בעיתון הארץ. זה עיתון הכי לא שייך לארץ. זה עיתון ששייך לאינדיאנים. הארץ. מה קשור לארץ העיתון הזה שהוא כל כולו נגד הארץ? עיתון שמאלני ששונא את הארץ, שונא את העם היושב בה. זה עיתון שקורא לו הארץ? צריך להוסיף מילה אחת, לא הארץ. זה אני מסכים. הארץ? אותי כתב בעיתון שם כותב. כתבה מפני 3 שבועות לערך. החרדים היא פצצה מתקתקת, זו היא פצצה מתקתקת יותר מסוכנת מהחיזבאללה, מהאיראנים ומהטילים של האיראנים. וואה. דרוש שאני לא יעוף עליכם. אני מתפוצץ. אני מדליק פה את הפתיל ואני עף. יעזור לי הקדוש ברוך הוא. בינתיים אני יושב יום ולילה, יום רק לחבות שריפות. אתם לא יודעים בתקופה האחרונה כמה אני יושב עם זוגות לחבות שריפות על שלומי בית. אין לכם מושג. כמה אנשים השתגעו מהקורונה הזאת. מי מחבות השריפות? השוטרים, אני. מישהו משלם לי את זה כסף? המדינה או האנשים שבאים אליי? בחיים לא. שקל לא. שעות מהחיים שלי אני לוקח ומקדיש. ומחזיר ביניהם, מסדר את העניינים, חבות שריפות. זה שבת הזה, זה בשבת, אני בא מהבית, עוזב את הבית, הולך, לא נמצא עם הילדים שלי כל השבוע, זה שבת שלי זמן, אני הולך, יושב עם הזוגות עד שעות מאוחרות, ומצליח להשכין שלום. זה שבת הזה, החזרתי בן זוג, שהבעל ברח מהבית ורצו להתגרש, וברוך השם, סידרנו את הכל. שבוע שעבר אותו דבר, באמת כל שבוע, זה, ובמשך השבוע גם כן, והיא מתקשרת, לא מתקשר. זה לא משהו ש... חרדים עושים נזק. מישהו יראה פעם בטלוויזיה מה זקה עושים? מה עזר מציון? מה כל הארגונים של החסד? יראו את זה פעם? מה פתאום? הרי רק שחורות. אין להם מה לעשות בחיים שלהם. חרדים זה נגע. אז הוא אומר, תקשיבו למילים הבאות, תראו איזה הסתה. אני קורא לכל החילונים, הטמבלים. יטמבלים, הוא אומר להם. להתעורר, והגבר שירים את הכפפה הראשון ויצא למלחמת, מלחמת אינטיפאדה בחרדים, יזכר על טוב בדפי ההיסטוריה. שמעתם מילים? אינטיפאדה חילונית נגד החרדים, הוא קורא למלחמת אחים. אתם מאמינים שזה אדם ששייך למדינה הזאת? רוב ככל המדינה הזאת, רבותיי, 90% ו-94% מהמדינה פה, סטטיסטית, אוהבים ושומרים מסורת, כיפור והכל. 4% של קומץ רעשני, תראה מה עושה פה. מנסה לעשות פה אינדרלמוסיה. ומשחירים שמות של אנשים טובים. מה, אתה רוצה להגיד שבחרדים אין אנשים לא טובים? לא אמרתי, יש. יש משוגעים. ואצל החילונים, מה זה? כולם דוגמנים.
מה זה? אחד אחד. אין שם דרכומנים, אין אלכוהוליסטים, אין מאמרים, אין מכים נשים. אין! כולם צדיקים שם. כמה מכות, כמה אלימות, כמה רצח, כמה התאבדויות, כמה סמים, כמה... למה? למה? אנחנו הנגע. אנחנו לומדי התורה, שהתורה מלמדת אותנו רק טוב, רק איך להתנהג יפה, יכולים להקשיב להרצאות ולשמוע את התורה, מה מדברת? על מה אנחנו מתבססים? על מה אנחנו חיים? מה ספרי המוסר שלנו מלמדים? מה זה? מה הולך כאן? אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. רבותיי, אין בעולם צדק, אין בעולם יושר, כמו היושר של התורה שלנו. אפילו גויים שהיו גרים בחוץ לארץ, היו הולכים ומבקשים מהגדולי התורה שלנו שידונו במשפט שלהם, בין גויים, היו אומרים אצלכם הצדק. היו באים לרבי יעקב אבו חציר עליו השלום עשרות ומאות ואלפים להתדיין אצלו, אומרים לו הרב, הצדק אצלכם. והם מחפשים לי פה במדינה, מה? כמה תורה מזהירה על בן אדם לחברו. מיד שנגמרה פרשת יתרו, הפרשה הראשונה, פרשת משפטים מדברת, בואי נה, לא על תבילות במקווה. לא על תפילות ארוכות וסגירת עיניים ונדנוד ראש. לא על כלום. ואלה המשפטים. תלמד להתנהג עם חברים שלך. תלמד להתנהג עם אשתך, עם בני ביתך, עם הסובבים, עובד מעביד, חבר מול חבר, אח מול אח, עמית מול עמית. מה זה? מה זה? מה הולך כאן? כל כך דבר יפה ונפלא, מטורף! ואנשים זורקים אותו ואומרים, עזוב אותך. מה, אתה דוס? מה? מה זה מילה גסה? להיות דתי? אתה צריך לנשק לי את הרגליים ולהגיד לי כל הכבוד לך, הלוואי ואני אצליח. אתה בז לי? על מה ולמה? דעו לכם רבותיי, מי שצוחק על דתי הוא לא צוחק עליו. למה אם אני ביום בא אליך ואומר לך, מה אתה עובד אצל... אתה עובד אצל שמשון, יאי, איזה מטומטם. על מי צחקתי? עליו או על שמשון? צחקתי על המעביד שלו, איך אתה עובד אצל כזה דפוק? מי שצוחק על דתי הוא לא צוחק עליו, הוא צוחק על הקדוש ברוך הוא. איך אתה עובד כזה ד... מה הולך כאן? ואתם, מישהו פעם חשב מה מוציא מהפה שלו? אתם רואים טלוויזיה. בושה. אתם נותנים להם במה. לכל האנשים, אני לא יודע איך לקרוא להם. האנשים האלה הלא חושבים, האנשים האלה הזויים, האנשים האלה שאין להם רחמים בלב שלהם. הסתה מטורפת באנשים... אנשים מדברים איתי על שטיפת מוח, שיעור זה שטיפת מוח, כן, בטח שטיפה, צריך לשטוף לך את כל הזבל שהכניס לך במוח. בטלוויזיה שוטפים לך את המוח היום ולילה, דתי, דתי, זה שטיפת מוח. למה? כי אתה לא מכיר בכלל. אנשים לא יודעים מה זה דתי, לא יודעים איך הוא נראה בכלל. לא היו פחים שלהם בית מדרש, לא היו בכלל בשיעור, לא היו בכלום. דתי, דתי, מה נהיה לו בראש? זה נהיה כמו להבדיל אצל הערבים, ההסתה הזאת, היהודים, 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 הוא בא, ישר דוקר מישהו. מה זה? על מה ולמה? אתה מכיר אותי? אני סיפרתי לכם פעם, רבותיי, אני את החיים שלי שמתי על, העיר, על, על עם ישראל בכלל ועל העיר יהוד בפרט. זה המקום שהתחלתי בו, ופה נתתי את חיי. אני למעלה מ-30 שנה פה. אני יום אחד ביהוד עובר, יש את התיכון מקיף יהוד. יש שם כיכר גדולה. עברתי ברגל ליד הכיכר. זה סיפור לפני 12 שנה. חבר'ה יוצאים מהבית ספר, מכונית, אני לא אשכח את המכונית, פג'ו 205, GT עם גג פתוח, צבע אדום, האוטו מלא בבנים ובנות. הם מוקיפים את הכיכר, עוברים לידי, פו, דתי מסריח, כולם ירקו עליי. מה אני עשיתי לכם? למה? אתם חושבים שאני כועס עליהם? ממש לא. הם צודקים. זה מה שלימדו אותם, שאני דוס מסריח. אני נטל על החברה, אנחנו עלוקות, אנחנו ואנחנו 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 ואנחנו. אנחנו, כן. מה אתה מצפה? הוא לא משרת בצבא, הוא לא... הוא שמע פעם אותי. אתה יודע שפעם אני הצלתי אולי את אבא שלך, שאמא שלך לא תתגרש ממנו. אולי אתה הילד שהרקת עליי, אני בכלל זה שמנע מההורים שלך לעשות את הפעלה. אתם יודעים כמה כאלה שפה ביהוד שרבתי איתם כמעט מכות שלא יפילו את הילד? אתם יודעים כמה ילדים יש לי פה ביהוד, שאומרים להיות בזבל היום?
וההורים שלהם בסוף הביאו אותם לעולם, כי אני נלחמתי איתם מלחמת חורמה, והם אומרים לי, הרב, כמו שאמרת, זה הילד הכי טוב. אולי אתה לא יודע שאני פעם קידשתי את אחותך, קידשתי את אחיך. אולי אני הייתי בהשכרה של אבא שלך. אולי אני עזרתי לך פעם. והם איפה הם יודעים את זה? לא לימדו אותם כאלה דברים. לימדו אותם דתיים, הם נטל, עוזרים, בדיוק שלא. הם רק מפרים. הם רק כאלה אכזרים. מה זה הדבר הזה? זה פשוט מזעזע. אף פעם לא מראים משהו טוב על דתיים בטלוויזיה. פעם לא מראים, מה, עד כדי כך אנחנו אפס כזה, אין בנו כלום. איפה יש דברים שעושים אצלנו? הלוואות בלי כסף, אין הלוואה. הלוואות אצלנו זה גמר, גמילות חסד. הלוואה בלי ריבית, תראו לי חילוני אחד, הלוואה בלי ריבית. בנק אחד, מישהו, יש דבר כזה? אתה מטורף. אתה לוקח, מחזיר מה שלקחת? איפה יש דבר כזה? אסור לקחת ריבית, זה אישור דורית. כך, ותחזיר, אותו כסף. יש דיון בהלכה, אם מותר לי לתת לך דולרים, היום דולר לא כדאי לך לתת, למה אתה תקבל פחות, כן? אבל יש דיון בזמנו שהדולר היה עולה, יש דיון בהלכה, אם מותר לי לתת לך דולר ולקחת חזרה דולר, אם זה לא נקרא ריבית. אז כתוב בהלכה, דווקא אם יש לי דולר אחד בבית, טוב, זה דינים חמורים בדיני ריבית של שעה בשעה, אני לא אכנס לזה. אבל אתם יודעים איזה תורה יש לנו, איפה יש תורה כזאת בעולם? והם מוצאים רק שחור. כמה תורה מזהירה על עבד עברי? כל הקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. יש לך עבד עברי, קנית עבד, אתה הפכת לעבד. יש לך קרית אחת בבית, מי ישן על קרית? אתה הוא העבד, צריך לתת לעבד את הקרית, ואתה תשן בלי קרית. אתה אוכל, תחל לתת לו אותו אוכל שאתה אוכל, אוכל משובח, בשר משובח, גם הוא בשר משובח. יין משובח, יין משובח, קולה, קולה. אין דבר כזה. כמה תורה מזהירה לו להקות עבד? לא להקות חבר? כל המרים יד על חברו נקרא רשע? לא לקלל? כל זה פרשת שבוע שלנו. לא לקלל את ההורים? מכה אביו עם אמות יומת? מקלל אביו עם אמות יומת? מה קורה ברחוב היום עם זה? מקללים את ההורים? אבל שזה נגמר שם. כמה רוצחים הורים? כמה מכים הורים? והכל בסדר. אצלי הכל בסדר. בעולם החילוני אצלי הכל בסדר. הדתיים זה הנגע. אנחנו מושלמים. מה העיוות הזה? רבותיי, אני רוצה שכל אחד מאיתנו יבין כמה אחריות יש לנו על עצמנו ועל הסביבה. הלו, תדע לך שאתה סמל ודוגמה לתורה, אתה צריך לתת סמל ודוגמה לקדש שם שמיים ולהראות לעולם איך התורה כן נראית. כמה היא טובה, כמה היא יפה. בפרט שאתה בעל תשובה, ומסתכלים עליך, אתה נשוי בדרך כלל משפחות של חילונים, ואומרים, תראה, הוא חזר בתשובה, איך הוא מתנהג, פש, מדהים, או, היית, אני ידעתי, תראה, זה פרא אדם. לא משנה שאם היית חילונים, אומרים, לא אומרים כלום. אבל בגלל שנהיית דתי, אומרים, תראה, הוא נהיה דתי, שזהו נדפק. הם לא מבינים שאם לא היית דתי, היית בכלל לא יודע מה עושה. רק בגלל שאתה דתי, עוד יש מישהו שעצר אותך, התורה. זה אנשים אומרים, ראית אותו, הוא דתי. אח שלי, אם הוא לא היה דתי, היית מת. רק בגלל שהוא דתי, נשארת חי. זה אנשים לא מבינים. דרך הוא מתנהג. אבל אני לא אומר את זה. אסור לנו לתת להם אפילו פיפס. מחלל שם שמיים, אוי ואבוי, אין עבירה יותר חמורה מזו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, מה זה לכבד את עצמו, לכבד את הבורא ולכבד את אשתו ואת בני ביתו ואת הסובבים, חבר, אח, עמית, אבא, אמא, אח, אחות, אח גדול. כבד את אביך ואת אמך לרבות אחיך הגדול. את אביך לרבות אחיך הגדול. אחותך הגדולה, לכבד. אתה מצווה בכבודם. למה אנשים לא שמים לב לדבר נקודות הללו? למה חושבים שזה איזה חומרה? זה לא חומרה. למה אדם יכול לקלל את אשתו? למה? זה מותר? למה אישה מסוגלת לקלל את בעלה? זה בסדר? למה אישה יכולה להקות בעל? זה נכון? למה גבר יקה את אשתו? אם הייתם רואים מה כותבים הראשונים על אדם שמכה את אשתו. אתם יודעים, בשבת, למה אני מדבר על זה? בשבת האחרונה, אני שמעתי סטטיסטיקה. אחת לשבועיים נרצחות שתי נשים בישראל. בשביל מה אני מדבר אתכם? זה הזיה. רבותיי, בשבת האחרונה שוטר לוקח רובה ומחורר את אשתו בשלוש כדורים מנדב לה, מעלים אותה מהעולם. יש לו ארבע ילדים קטנים בבית. הילדים בבית, הוא הורג את האימא שלהם. זה שוטר או שוטה? מה זה הדבר הזה? מה קורה כאן? זה השוטרים שלנו? אוי לנו עם אלה השוטרים. אז מי זה הגנבים?
מה הולך כאן? רבותיי, מה הולך כאן? זה אמא לילדים. זה אשתך. אתה התחתנת איתה. אתה יורה בה. כי אמרתי, רק אני ראת אלוקים במקום הזה והרגוני. רבותיי, אם אני ראת שמיים, האצבע קלה מאוד על ההדק. האדם לא שולט. אם אנשים היו מבינים מה זה תורה, היו משלמים כסף, מיליונים לרבנים, רק תלמדו. רק תוציאו את הדור הזה מהבוץ שהוא נכנס אליו. אבל הם מכניסים אותם עוד ועוד יותר לעוד בוץ. עוד אינטרנט, ועוד אינסטגרם. לא יודע מה זה הגיהנום הזה. אנשים אומרים לי, הרב, אתה לא מבין, ואני גם לא רוצה להבין. ועוד אני יודע מה, וואטסאפ, ועוד אני יודע איך קוראים לזה, פייסבוק, נעל אבוק, אבו אבוק, לא יודע, כל הגיהנום הזה. ואנשים ברמה של התמכרות מפחידה, זה, הם לא יכולים, זה כל שנייה כאילו, זה כאילו אי אפשר בלי זה. הוא אי אפשר בלי זה. הוא מתקלח, הוא פתאום עושה, אני מתקלח בעצם, כן, זה לא פה. טוב, טוב, צריך להתקלח מהר, צריך לעזור ללימוד. חוזר לאינטרנט. ומטביעים את האנשים בשחי ומאוס, פשוט מזעזע. רבותיי, כל היושבים פה צריכים להבין שאני לא מדבר בדיחות. אל תחשוב שאתה גיבור. גם השוטר הזה היה בטוח שהוא גיבור, והוא בחיים לא השתמש עם הקדח הזה, ודאי לא מול אשתו, אולי מול איזה אויב. והוא בעצמו הבנתי שצלצל ואמר שיקחו אותו. כי הוא לא מבין מה קרה לו. אני כן מבין מה קרה לו. אני מבין מה קרה לו. פשוט, הצלם אלוקים שלך נמחק, אח שלי. אתה פשוט לא ער לזה. אף אחד מאיתנו לא יודע למה הוא מסוגל, שתבינו את זה. אנחנו חיות, שתדעו. רבותיי, אנחנו בני אדם, עיר, פר, האדם, יוולד, נולדנו חיות. אבל חיה, צריך לבקש מן הסליחה שאמרנו שאנחנו חיות, כי אנחנו הרבה יותר גרועים מחיה. כי חיה לא עושה מה שאנחנו עושים. האדם הוא הרבה יותר גרוע מחיה, כך כותב בפסילת ישרים, הרבה יותר גרוע מחיה, כי חיה אין לה שכל. האדם יש לו שכל והוא יכול לשכלל את הרע שלו. בהמה לא יכולה לשכלל את הרע שלה. מה שהיא זה היא, די. היא טורפת כדי לאכול, היא תתגונן כי היא רוצה להתגונן. סתם להרוג, בדרך כלל זה לא קיים. רבותיי, אנחנו בני אדם מטורפים. ואם אין לנו, אז זוהר הקדוש אומר, לכל בעל חיים צריך את השמירה שלו. חתול, הגמרא אומרת מסכת שבת, די לי במתנה. מה זה מתנה? חודק. חתול, יכול לקשור אותו עם סוך נעל. אין לו כוח לברוח. אכבר, גם חוץ תפירה מספיק לו. אכבר, איפה יברח? עוגר, איפה ילך? קח עוד ויילר, תקשור אותו עם חוץ של סוך נעל, הוא יקרא. הלוואי ששרשרת רגילה הוא לא יקרא, כבר שרים של שלעות כבר. אריה, וואו, אומר הזוהר, צריך של שלעות כבר רציניות. אומר הזוהר הקדוש זה אריה וזה פיל וכל אחד צריך שישר יותר רציני. אומר הזוהר הקדוש והאדם יש בו כל מיני חיות שבעולם. שמעתם? האדם זה ספארי מהלך. פעם מישהו אמר, הגיע לאוטובוס, אמר לנהג תעשה לי טובה, תורג אותי ליד אין חיות. אמר לו אח שלי, איפה שלא תרד פה זה גן חיות, אתה יכול לרד מתי שאתה רוצה, גן חיות. רבותיי, נכיר את עצמנו, בואו נכיר את עצמנו. אמרתי לכם פעם, בן לא אחד הלך בחוץ לארץ, יש גן חיות ענק, לא כמו פה, אתה בכמה שעות גומר אותו. שם אתה צריך בית מלון בפנים, ולגמור אותו זה ייקח לך שבוע, שבוע וחצי, בשביל לראות הכל. זה ג'ונגל, אתה רואה הכל. בסוף הג'ונגל הזה, כבר גמרת את כל הטיול, יש לך בית וכתוב, פה מתגוררת החיה המסוכנת ביותר. אתה שואל את עצמך, רבונו של עולם, מה לא ראיתי? הריות ראיתי, דיגריסים ראיתי, נמרים ראיתי, הכל ראיתי, מה יכול להיות פה? בסקרנות, הוא יורד למטה, הוא נכנס לתוכו, מורה מראה גדולה. וכתוב למעלה, חיה מסוגנת יותר בעולם. מי זה? אתה. אני עוד לא ראיתי פיל שזרק אטום. ראיתם? לא. ראיתם פיל יושב פה ויכול לראות במדינה אחרת? לא אטום. טיל קונבנציונלי? גם לא. ראיתם פיל מחיזבאללה? אני גם לא מגיע. לא. קרנפים ראיתם, אני יודע, מהפדאיון? גם לא תראו. אין! ראיתם פעם קרנף מזריק? קרנף נרקומן. יש? ראיתם פעם פיל לועס, אני יודע, גרס? אריה? ראיתם? לא. אתם יודעים למה? פעל חיים, במה, בהמה, במה. מה יש? זהו זה. הוא לא יכול לשכלל את הרוע שלו. האדם יום ולילה עובד, הלך לשכלל רוע. זה בניוף, זה ברצח, זה עוד כלי נשק יותר מטורפים, עוד כלי נשק מתוחכמים איך להרוג, בלי שהאדם ידע, עוד סוגי רעל, עוד סוגי צרות, עוד סוגי בעיות, עוד סוגי סמים, עוד סוגי... רבותיי, האדם יום ולילה המוח שלו עובד, תלוי איפה. או
איך לשכלל את העולם בטוב, או איך להרוס את העולם. ובדרך כלל הרוב המוחות עובדות איך להרוס את העולם. אתם יודעים, היום בעולם יש כלי נשק, כמויות של נשק, כדי לפוצץ את העולם הזה, את כל הגלובוס הזה, מיליון פעם. למה? כי הם עובדים, הולך להרוס ולא הולך לבנות. אתם יודעים, אני אומר הרבה פעמים לזוגות, אנשים, תראו את המתגרשים, הם מוציאים את כל הנשק, רבותיי. זה כמו המרטפים של ארצות הברית שהוציאו כלי, הוציאו פצצות עם חלודה, וזרקו אותם על עיראק, למה? זה כבר היה פג תוקף, אין מה לעשות עם זה. אז אמרו, יאללה, בוא נזים את זה בגדד על עיראק, יאללה. ברד ירד על בגדד, יאללה, זרקו. יש אנשים, רבותיי, שהם הולכים להתגרש, הם מוצאים את כל כלי הנשק. ואתם יודעים כמה כסף הם משקיעים בגירושין? ערוכי דין רוקדים. עורך דין בראשי תיבות שלו זה עוד. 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 עוד! עוד! עוד שהוא נמשתה לך את הדיים ממקש, הוא לא יעזוב אותך. עוד! רבותיי, בגירושין, אנשים מוציאים מאות אלפים. מאות אלפים. ואני עומד ואומר, ריבונו של עולם. וכל אחד, אני אקרא אותה. אתה יודע מה, אני אשאר. אנשים מתבטאים. אתה יודע מה, אני אשאר בלי בגדים. אבל וואלה, אותה אני אקרא. והיא אומרת, אני אשאר, אני אשן ברחוב ואני אקרא אותו. את כל הכסף הם מוצאים איך להשמיד את השני. ואני אומר, עם את כל הכסף הזה ואת האנרגיות שיש להם עכשיו, הם היו מוצאים על השלום בית שלהם, היה להם בית, גן עדן עלי אדמות. שמגיעים רבותיי לריב, פתאום מגלים כוחות לא להאמין. מה קרה? פרא אדם זה בן אדם הזה. אנחנו פרא אדם. אנחנו רבותיי מבטאים את הכוחות שלנו ברע, ברמות שאין דברים כאלה. מה קרה פה? כי אין תורה. כשאין תורה רבותיי ואין מזון לנשמה, הנשמה נהיית קטנה והגוף נהיה גדול. גוף גדול זה בעל חיים גדול, אבל בעל חיים הכי מסוכן, כי יש לו גם שכל, והוא יודע איך לעשות רע ברמות של תכנונים, שזה חיה לא יודעת לעשות. רבותיי, אם תראו מה הראשונים כותבים על כבוד האישה, מה חזל כותבים על כבוד האישה, אנשים אומרים שדתיים אין להם כבוד האישה, אדרת נשים... זה הדברים הכי מצחיקים ששמעתי בחיים, רבותיי. אתם יודעים מה חזל כותבים על נשים? אתם יודעים על איזה רמות חזל מזהירים על כבוד האישה, על מתנה לאישה בחג, על, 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 על פרגון, על מילים טובות, על להגיד לה שהיא הכי יפה בעולם, כל גבר מצווה להגיד אשתו שהיא האישה הכי יפה עלי אדמות. כמה התורה הזהירה על שמירת טהרת משפחה, כי זה שומר על כבוד האישה. כי אם אדם כל הזמן אשתו מותרת לו, מותרת לו, זה נמאסת לו, ואז הוא מחפש ריגושים בחוץ, אבל אם יש לך ריגולג'ים, אסור, מותר, אסור, מותר. אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה, כדי שתהיה חביבה על בעלה, כי שקתי נסתה לחופה. מתין שבועיים, אז הוא קשה לו, הופה, היא חזרה אל אבו שמח. אז התורה דואגת לך, גברת. התורה לא חיפשה את הרע שלך, ולעשות לך קטנה הכי גדולה בעולם. ברחוב מזלזלים בך. תולכת. אם כל הגוף שלך בחוץ, זה הכבוד שלך? זה הכבוד של הבעל שלך? בא אליי פעם זקן אחד ברחוב. כבוד הרב, תגיד לי, מה אני עושה? אין לי כוח על החיים האלה. אמרתי לו, סבא, מה קרה? וואלה, יש לי קלה. אני אומר לך, בושה וכלימה. היא באה אליי הביתה ערומה. אני לא יכול להרים את העיניים שלי, אני מתבייש. ערומה! אמרתי לו, מה אני אגיד לך, סבא? מה אני יכול להגיד לך? תגיד לי, מה אני יכול להגיד לך? אמרתי לו, זה הצורה של החינוך שבחרתם לילדים שלכם, ככה הם גדלו, מה אתה רוצה? אומר לי, כן, אתה צודק, זה היה טעות שלנו. אומר, מה הוא יביא הביתה? מסכן, הוא אומר לי, תאמין לי, אני מתבייש. זה אישה שיש לה כבוד עצמי, אישה שמכבד את עצמה, מכסה את עצמה, נראית כמו שצריך. תורה שלנו, רבותיי, דרכיה, דרכי נועם, יכול נתיבותיה, שלום, היא דאגה לשלומך, לשלום אשתך, לשלום ילדיך. חזל מזהירים שמי שמקלל את אשתו, אני אומר, רבנו ארי כותב על מי שמקלל את אשתו, ירחם השם ישמור ויציל. ירחם השם ישמור ויציל. מה קורה למי שמכה את אשתו? הראשונים כותבים שמנדים אותו. ואם הוא לא אוהבים עוד פעם חזר אחרי הנידוי, מה עושים? מכריזים על הנידוי שלו ברבים. ואם לא, לוקחים אותו ומביאים איזה גוי שמכה אותו. מרסקים לו את העצמות. אם גם זה לא עוזר, חובשים אותו. כלא. זאת אומרת שזה לא... אנשים אומרים תורה, אלו, אתם שמעתם פעם חכמי ישראל מתבטאים על כבוד הבית? על הכבוד ההדדי? כל הראשונים כתבו דרך... של הגויים להקות את נשותיהם, ודרכם של בני ישראל לא כן הוא. את היהודים רחמנים. אפילו, איך כתב אחד הראשונים, הם ראיתי, הוא אומר, אפילו על שפחה, על העבד שלך, שקנית אותו לעבד, אסור להקות אותו, התורה מזהירה. על השפחה אסור להקות. אשתך?
בת בריתך, להכות. איפה אנחנו? רבותיי, לראות, לרצוח, לשבור, להשתגע. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אלה דברים שמחוץ לתורה. אלה דברים שמחוץ לבני אדם בכלל. זה לא... זה... אני מדבר על זה בכזה כאב, ואני אומר, ריבונו שלום, איך אפשר כך? איך אפשר? אז האישה טעתה, לא משנה מה לא יהיה. יש לך פה. בעלך טעה, יש לך פה. מה זה? יש נשים רביצות גם כן. מקלות, מכות, גברים מוקים. מה זה הדברים האלה? תגיד לי, איפה אנחנו חיים? רואים את זה בסרטים. היא קולט שהבעל שלה קצת חלש, אז היא דורך אותו על הראש. וכל אחד שמחפש אצל השני, זה נקודת חולשה, אשר דורך עליו. למה? למה? מה, בגלל שהוא מתנהג טוב והוא כנוע, במקום שתכבד אותה, אתה דורך עליו? למה? למה באדם שאשתו כנועה לא יעשה אותה כתר על הראש שלו? למה לא יכבד אותה? למה לא יחבק אותה? למה לא ייתן לה אהבה, ייתן לה מתנות, יכבד אותה ויפאר אותה בכל מקום? מה? ואם טעתה, יהפוך את העולם? אתם יודעים מה שהכי מרגיז אותי לפעמים אני שומע בין בני אדם? מישהו עשה טעות? שוכחים כבר את כל הטוב שהוא עשה. הגמרא מספרת, תשמעו גישה של חכמי ישראל. ובטח כולכם מכירים את זה. הגמרא מספרת על אחד מגדולי האמוראים, שהולך בדרך, והחכם השני שעומד לידו, רואה אותו מחפש משהו בדוכן, אז אומר לו, מה אתה עושה? אומר, מחפש מתנה לאשתי. לא מתנה לאשתך. אשתך עושה לך צרות צרורות, היה לו אישה רעה. אמר לו, מה אתה קונה למתנה? אמר לו, דיינו, שמגלות את בנינו, ומצילות אותנו מן החטא. שמעתם? אמר, אם אני מסתכל רק על שני דברים שהיא עושה, עזוב את השעה. היא מגדלת הילדים, היא בבית איתה, מטפלת בהם, אכילה אותה, משקה אותה, מחבשת להם, שולחת אותה, משכיבה אותה, קימה אותה, שולחת לנו בית ספר, אכילה להם אוכל. זה מספיק. ועוד דבר, מצילות אותנו מן החטא. אם לא היית חיישה, לא היית מחזיק מעמדי, היית נופל בעבירות. אז היא מצילה אותך מהחטא, בגללה לא תהיה בגיהנום. אז די לך זה. השעה, בונוס. אז מגיע למתנה. שמעתם על קו של הסתכלות אמיתית של בן אדם נורמלי? למה תמיד לחפש מכל המכלול את אותו נקודה רע? אז היא טעתה, תסלח לה. אז בעלך טעה, תסלחי לו. לא, אני לא רוצה לראות, יש לך נשים? תרחם השם, זה לא נחשים, זה נשים, זה נחשים. קח את הדברים שלך, קח את הכל, לך לאמא שלך. בתי, מה זה הגישה המטומטמת הזאת שניתה בדור הזה? אישה מסקת בעלה מהבית, לא, איפה קיימים דברים כאלה? מה זה הדברים הללו? מאיפה באו השטויות האלה? אישה הולכת אישה הולכת ותופלת על בעלה שקרים במשטרה ואומרת שהוא עיקה אותה כדי שיוציא אותו מהבית צינוצה והרחקה. אני שואל שאלה, שיקרת, נכון? כן, ככה חברה שלי אמרה לי לעשות, וגם עורך דין אמר לי. יופי. ומה הקדוש ברוך הוא אמר לך? גם הוא אמר לעשות את זה? לא. ציירת את בעלך צער נורא והיום יש לך מושג איזה הרגשה? ששוטר בא והוציא אותו בבית כמו עבריין, וגירש אותו ואין לו איפה להיות, והלב שלו שבור, שלא יכול לראות את הילדים. את חושבת שהקדוש ברוך הוא ישתוק לך? אני מספר לך את זה בצורה הכי פשוטה בעולם. השם לא יוותר לך ולא ישתוק, ותענשי על זה בכל חומר הדין. אחר כך אנשים קורא להם צרות, פתאום הם חולים, והם לא יודעים מה זה. אז הם בודקים תפילין, והם בודקים מזוזות. מה אתם רוצים מהמזוזה? מה עשתה לכם המזוזה, ריבונו של עולם? תמיד המזוזה אשמה. המזוזה לא עשתה כלום, היא צדיקה, היא עומדת בדלת, וכולם שמים עליה את היד. היא לא עושה כלום. התפילין גם לא עשו לך כלום. אז בטח זה העין של השכנה, היא מחשמה. מה את רוצה מהעין שלה? לא השכנה. מי זה? את בעצמך, אתה בעצמך. אתה פגעת בה, השם פוגע בך. את פגעת בו, השם יפגע בך. אלא אם כן עשיתם תשובה. אבל אני מזהיר, אנשים לוקחים את החוק לידיים, לא חוק של המשטרה, חוק של הקדוש ברוך הוא, והשם לא מוותר. אז הקדוש ברוך הוא סלחן, וטרן? אוי ואבוי, הגמרא אומרת, כמי שאומר הקדוש ברוך הוא וטרן, יוותרו בני מאוי, יוותרו לו את המעיים. קדוש ברוך הוא לא וטרן. קדוש ברוך הוא מעריך אף, ממתין. מי שיעשה תשובה, ירוויח. מי לא? הוא לא אומר לאף מקום. אבל יום אחד, המכה באה. וכשהיא באה, היא באה בכל חומר הדין, היא באה כואב. רבותיי, אל תשבעו לעצות אחי תופל של כל מיני רשעים ורשעות. מרשעות, נשים הולכות לעבודה, יש לה כל מיני יועצות אחי תופל. מה, את שותקת לו? תחיל לו מה זה? יש כל מיני נשים... איזבל. אתם יודעים מה זה איזבל? איזבל.
זה נשים שקוראים להם איזבל. היא זבל, אבל זבל, אין דברים כאלה. כל החיים שלהם זה רק תככים ומזימות. שלמה המלך מבטיח, הבטחה של שלמה המלך, זה לא הבטחה שלי, זה שלמה המלך. שלמה המלך היה נביא, למי שלא לא מבין. שלמה היה חכם מכל אדם, שלמה היה נביא גדול. היה איש שכתוב עליו, וישב שלמה על כיסא השם, תבינו. שלמה המלך, אותו שלמה המלך שבנה את בית המקדש, שהאיש ענק שיהיה לנו השגה בציפורניים שלו, אומר, משלח המדנים בין אחים לא תמוש רעה מביתו. תקשיבו טוב למילים. אני מדבר לכל אנשים, לכל הגברים בעולם, תקשיבו לי טוב. מי שעושה משלח מדנים, הוא עושה ריב בין אחים, בין אנשים שמתנהגים כמו אחים, הם חברים טובים, הוא מפריד ביניהם, הוא מסכסך, לא תמוש, תשמעו לב את זה מילים מפחידות, לא תמוש רעה מביתו. זאת אומרת, לא רק שיהיה לו רע, הרע לא יפסיק לו מהבית, מכה אחרי מכה. והוא לא יודע מאיפה זה בא לו. לא יעזרו לך, לא רבנים, אני מודיע לך מראש. אל תבוא אליי, אני לא יכול לעזור לך. גם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. לא רבנים, לא קמיעות, לא דבילות, לא גלגולי שלג. אל תשב גם בין נמלים יעקצו אותך. לא יעזור לך כלום. תעשה תומות ותעניות. תמות, לא יעזור לך. עד שלא תבקש סליחה, עד שלא תבקש סליחה, לא יעזור לך שום דבר. ואתמול דווקא דיברתי על זה, אבל אני חושב שגם כאן זה מתאים מאוד להגיד לכם את זה. אנשים לפעמים מחפשים ביטוח חיים. אתמול נתתי שיעור, קראתי לו ביטוח חיים. אני רוצה לומר לכם גם. אנשים מחפשים ביטוח חיים. אתה יודע מה זה ביטוח חיים? ביטוח חיים זה לא שם, מבטיח לך שלא תמות. זה אף אחד לא יכול לעשות. או ביטוח בריאות, אף אחד לא יכול להבטיח שתהיה בריא. ביטוח בריאות זה... אם תהיה חולה, אולי ישלחו אותך לרופא שינתח אותך ותמות. זה ביטוח בריאות. אתם יודעים, שיש סטטיסטיקה שאומרת שכשיש שביטות בבית חולים, אנשים פחות מתים. וככה עובד. רבי נחמן ברסלב אומר שהרופאים זה שליחים של מלאך המוות. אז פחות מתים. ככה זה עובד. ועל כל פנים, רבותיי, אנשים מחפשים ביטוח חיים. ביטוח חיים זה לא שאתה תחיה, זה אם תמות, יתנו לשתך כסף. זה לא ביטוח חיים. זה ביטוח לחיים אולי. והמתים, של הבית. שעות. איך אפשר לעשות ביטוח חיים אמיתי שבאמת אתה לא תמות? אתם יודעים מה כתוב בסוף רש"י? ברש"י בסוף פרשה הקודמת, פרשת יתרו, שם כתוב, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. אתם יודעים מה זה? כשאתה בונה בית מקדש, את המזבח, אסור לקחת אבן, אבן שנגעה בברזל, פסולה מזבח. אסור לחתוך את אבני המזבח עם ברזל, לא תניף עליהם ברזל. אסור. חרבך הנפת עליה ותחלליה. רש"י מביא מדרש, והמדרש אומר, המדרש אומר ככה, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה, הרי כי זה ותחלליה, הלמדת שאם הנפת עליה ברזל חיללת, שהמזבח נקרא, נברא להאריך ימיו של אדם, והברזל נברא לקצר ימיו של אדם. אין זה בדין שיונף המקצר על המאריך, ועוד שהמזבח מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, לפיכך לא ירבו עליו קורת ומחבל. והרי דברים קל וחומר, תקשיבו טוב. ומה אבנים שאינם רואות ולא שומעות, אבנים זה דומם, ולא מדברות על ידי שמטילות שלום, אמרה תורה לא תניף עליהם ברזל. המטיל שלום בין איש לאשתו, בין משפחה למשפחה, בין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שלא תבואו פורענות. ביטוח חיים. אומר רש"י, האבנים הללו לא מניפים עליהם ברזל, למה? כי זה מזבח. מזבח נברא להטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. הוא עושה שלום. אדם חטא, הוא מסוכסך עם הקדוש ברוך הוא. הוא הביא קורבן, הוא התרצה לשם. אז הוא עושה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. המזבח נברא להאריך ימיו של אדם. כי על ידי שאדם הביא קורבן, מאריכים את ימיו. כי החטא הלך. או ממילא, אין מיטה, אין איסורים בלא עוון, אין איסורים בלא חטא, ואין מיטה בלא עוון. אז זה מאריך ימיו. אומרים חז"ל, תקשיבו מה רש"י אומר. תדע לך, המזבח שמאריך ימים, האבן הזאת הולכת להיות מזבח להאריך ימים, אינו בדין, זה לא מתאים, שיבוא ברזל שמקצר ימים, ייגע בה, מה פתאום? אומר רש"י, והדברים הם קל וחומר. ומה האבנים הללו שאין בהם לא דעת ולא תבונה? זה דומם. לא שומעות, לא מדברות, לא מקפידות על ביזיונם, אין להם כלום, זה אבן. בכל זאת התורה אמרה, לא יבוא עליה ברזל, כי הוא מאריך ימים וזה מקצר ימים, לא מתאים. אדם שמטיל שלום בין איש לאשתו, בין משפחה למשפחה, בין חבר לחבר, לא אחת, לא קל וחומר שלא תבואו פורענות ולא יבוא עליו הקורת,
רבותיי, זה ביטוח חיים, לא יכול לבוא עליך מחבל וקורט, כי אתם עושה שלום בין בני אדם. אתה רוצה להישאר חייך שלי? ובוא נלמד דפוך, אבל מי חס ושלום שעושה סכסוכים? אז מה, יכול לבוא עליו קורט? הוא יכול לבוא. אז למה שלא נשמר ונזהר בכבוד השני? למה שלא נשים לב לעצמנו קצת יותר? מה התורה מלמדת אותנו להיות? אנשים שרק לומדים תורה וחס ושלום לא מתנהגים כמו שהתורה אומרת? אז מה אתה שווה? מה, אתה רוצה רק ללמוד? אתה יכול ללמוד חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. תורה מלשון הוראה, שאתה הופך את זה למעשה, שאתה משתמש בלמה שלמדת, שאתה מקיים. אז אתה מגיע לתכלית שלך, אבל סתם אתה רק לומד, לומד ומתנהג, אחר כך יוצא החוצה, נהיה פרא אדם, עדיף שלא תלמד. אתה מחלל שם שמיים. אדם שלומד תורה ומקבל צורה של בן תורה, שלומד תורה ומקבל צורה של איש אחר, רחמן, גומל חסד, גבר, ראשי תיבות, גומל חסדים, בישן רחמן. זה גבר. זה יהודי. שלוש סימנים יש באומה הזאת, גומלי חסדים, בישנים ורחמנים. אז כל אחד צריך לדעת, אני צריך ליישם את זה. אני צריך לתת דוגמה אישית, שאנשים יראו איך נראה בן אדם שהוא דתי. שיראו את ההפך הגמור מה שמספרים להם בתקשורת. משקרים אתכם. מי שלא מתנהג כך, ויש לו זקן, אז יש לו תחפושת יפה. בסדר. יש גם תחפשות. אבל אמת, מי שלומד תורה, זה המרכז, זה המקום שמלמד אותנו איך כן מתנהגים ואיך לא מתנהגים. וגם כשקשה לי, אין תירוצים. בוא נה, אתה לא יודע מה הוא. אז הוא עשה, אז היא עשתה, אז היא אמרה, אז הוא אמר. רבותיי, אני לא מכיר מישהו שירוויח ממלחמות. במלחמות אין מנצח. במלחמות יש פחות הרוגים ויש יותר הרוגים. מנצחים אין. אנשים רבים? תברח. שניים רבים? רבותיי, רק אם שניים רבים יש ריב. אי אפשר לרקוד אם אין שניים. אם אחד רב והשני שותק, אין ריב. יש כאלה, אישה שלהם צועקת, גם הוא צועק. היא צועקת, אתה תצחק. היא לא יכולה לצעוק. נגמר לה הסרט, זהו. הלו. בעלך צועק? תצחקי. בעלך צועק? איזה יפה אתה שאתה צועק. נעליך העולק. איזה בעל. נגמר מהסרט. זהו. זה נסו לו, תשאים לו את האוויר. אתה מדבר? מה זה? עורבים? מה יש כאן? מה זה צריכות האלה? מה בית משוגעים הזה? לא מגיעים לאף מקום. אני לא מכיר שמריב יוצא משהו. אתם יודעים, הרב... שלום עזל, מנוי הרבה חלב שלום, אני חושב, או שזה היה הרב אליה שיבה עליו שלום. אחד מהם אמר ככה, טובים השניים מן האחד. חבר, אנחנו מכירים את הממרה הזאת, טובים השניים מן האחד. הוא אומר, מה זה טובים השניים מן האחד? הוא אומר, אם אתה רואה שטובים השניים, אתה רואה זוג טוב. תדע לך, זה מן האחד, זה בגלל שיש פה אחד וטרן. אתה יודע למה השניים האלה מצליחים? כי אחד מהם וטרן. אם שניהם יהיו עריות וכו', אין להם סיכוי. אבל יש כאן אחד שיודע, זהו, יו. אם שניהם ותרנים, ודאי טוב. אתם יודעים, הרב שח עליו השלום, שיעורים דתיים, דתיים. בואו תראו את הגדולים שלנו. הרב שח עליו השלום. אחרי שנפטר, אשתו סיפרה, שכשהוא יצא איתה לשידוכים, לפגישות, לפני החתונה, הוא עשה את העסק. בואי נעשה עסק שלא נרים. פעם אחת אני מבטר, פעם הבאה תורך לוותר. פעם אני, פעם את. רב שח. אמרה אשתו של הרב שח, עד היום עוד לא הגיע תורו לוותר. אחרי שהוא נפטר. הוא בחיים, עוד לא הגיע תורי לוותר. תמיד הוא ויתר. חיכיתי לתור שלי, היא אומרת. אבל אף פעם זה לא קרה, תמיד הוא ויתר. זה גדולי ישראל. אלה האנשים שמאורם, לאורם אנחנו הולכים. והם אומרים עלינו שאנחנו ואנחנו ואנחנו ואנחנו. תסתכלו מה שנעשה. אתם רואים באיזה עולם אנחנו חיים. עולם של אינטרנט, עולם של תמונות. מזעזע. לאן בחורים מגיעים? מישהו סיפר לי? קרוב שלו. מה זה קרוב שלו? בן דוד שלו. ילד בן 19. ואתה תראו ילדים בגיל 19, אתם לאן מגיעים? שטוף בכל העבירות שבתורה. ברמות שלא מוכרות. הימורים ברמות שלא מוכרות.
סמים ברמות מטורפות. הוא פתאום איבד את השכל שלו. ונתן לי לדבר איתו בטלפון, והבן אדם... הרב, אני... הוא חילוני גמור, אני רוצה לחזור בתשובה, אני מפחד מהשם. איפה הוא פתאום מפחד מהשם, לא יודע מה קרה לו. דיברתי איתו, אמרתי לו, טוב, תבוא אליי לישיבה. בקיצור, בסוף הוא לא הגיע, לקחו אותו לפסיכיאטר, סיפורים. פסיכיאטר אמר שהוא לקח איזה סם שדפק לו את המוח. ילד בן 19. יום שבת, הוא נמצא עם ההורים בבית, ועם המשפחה, ועם כל הכ... והסבא והסבתא. כל רגיל. פתאום הוא אומר חם לי, הוא פותח את החלון, הולך לחדר, חוזר מהחדר בריצה, קופץ מקומה רביעית למטה. שמעתם? אתם יודעים מה קורה להורים באותו רגע, לסבא וסבתא, כל הילדים מסתכלים. בן אדם איננו, אף מהחנון. אתם יודעים מה אני אומר אתכם? ילד בן 19 מתאבד, עוד חלב על השפתיים? לא, אין לו חלב על השפתיים. הוא הספיק לעשות ב-19 שנה שלו, מה שפעם בן אדם מ-70 לא עשה. הרחוב מלוכלך. הרחוב רווי בדברים נוראים. ובסופו של דבר, מי המשוגע? אנחנו שמחנכים לטוב, מחנכים לתורה, מחנכים ליראת שמיים, מחנכים לכבוד, מחנכים לדרך ארץ. יש לנו בדרך נפילות? כן. כן. תראה את הדתיים האלה. נכון, תראה את הדתיים האלה. אתם צודקים. תארו לעצמכם אם הם לא היו דתיים, מה היה קורה פה. תארו לעצמכם אם לא היו דתיים, מה היה קורה פה. גם אם אתה רואה דתי משוגע, אך לי, אני מבטיח לך שזה עוד משהו מגביל אותו בתורה שהוא עוד נעצר. תאר לך שהוא לא היה בתורה בכלל? אתם לא רוצים לדעת מה היה קורה פה. אנחנו לא רוצים לדעת מה היה קורה פה. זה היה חורבן של ממש. לכן אני אומר, אחים יקרים, כואב. אני לא מדבר חלילה על העולם, על העולם החילוני בחס ושלום, באיזה תגובה, בשנאה, חס ושלום. מי שמכיר אותי טוב יודע עד כמה אני רגיש ועד כמה אני נותן את החיים שלי לאחרים. אני מדבר בכאב. ואני אומר שמה שהכי מרגיז אותי ומה שהכי כואב לי, הם שעושים את זה, כל הכתבים האלה, הם לא מעניינים אותי בכלל. אני לא מאמין שאנשים האלה שייכים לזרע ישראל בכלל. לא מאמין בהם. אנשים שמחנכים לשנאה לתורה, שנאה ליראת שמיים, וצוחקים על הקדוש ברוך הוא, אני לא מאמין בהם בכלל שמזרע ישראל. אז עזבו אותי מהם, הם לא מעניינים אותי. מה שמעניין אותי, רבותיי, זה אנחנו שהולכים כמו צאן לטבח ומאמינים לשטויות שלהם ויושבים ושומעים אותם. ואני רוצה לומר לכם, מי שיושב ורואה את התוכניות האלה וצופה בהם, הוא שותף לפשע. אתה שותף לפשע. אתה אומר איזה רשעים? דע לך שאמרת איזה רשעים? אתה ביחד איתם. אתה יודע למה? כאן אני אשאל אתכם שאלה. אם יש סרט ואין מי שיראה אותו, יש סרט או אין סרט? אין סרט. מי נותן לסרט את הכוח? הרייטינג, הצפייה. למה אתה צופה בהם? למה אתה שומע את השטויות שלהם? למה אתה מביא בבית בכלל טלוויזיה? מה אתה נותן להם במה? במרכז הסלון שלך? אתה שותף. את שותפה. אנחנו שותפים. לא אתן לך הזדמנות להיות אצלי בבית. לא אתן לך הזדמנות להשמיע את קולך. למה אתה שומע את קולי? למה הם שומעים את השיעורים שלנו? הם שומעים את התורה שלנו? אצלהם זה מוקצה מחמת מיוס. ואז אני צריך לשמוע את הזבל הזה? את כל הצחי והמאוס, את כל השנאה שהם מפיצים לכל העבר? זה מה שאני צריך לשמוע? בדיוק שלא. את כל הלכלוך הזה של התינופת, של הזימה והניוב והרצח. מה מראים בטלוויזיה? מה מלמדים ילדים? תוכניות אכזריות של רצח, של מה לא. זה מה ילד צריך לראות. דברים מצחיקים, אני יודע, אנשים מתנהגים כמו ילדים, אני לא מבין, אין שכל. בזמנו הייתה אחת בממשלה. אני לא אזכיר את השם שלה אפילו, לא צריך. באיבא הייתה אחת ממרץ, והיא אמרה ככה. דיברה ברדיו. אני לא מבינה, אתם רוצים שלמדו תנ"ך בבית ספר? איך? למה לא? מלמדים שם שאבא, אברהם, אבינו, לוקח את הבן שלו לשחיטה? אתם יודעים איזה חוסר חינוך זה? עוד איזה מישהו ילך וישחט את הבן שלו. זה בדיחה זאת. כמה אנשים אתם מכירים עד היום שקראו את פרשת העקדה ושחטו את הבנים שלהם? קודם כל שבסוף, ברכה שבחו בכלל לא אמר לו לשחוט, אמר לו זה רק היה ניסיון. אז מה את מבלת המוח? זה כמו אישהו בא ואמר, אח שלי, מצאו את הפרות של פרו במצרים. מצאו את הפרות, אם זה היה חלום. מדרוב. אתם מבינים? מצאו את השאריות של הפרות. אבל אין פרות. אברהם לא שחט את בנו מעולם. זה היה רק ניסיון. השם מעולם לא רצה, אשר לא עלתה על ליבי. איך
אפשר לחנך, רבותיי, ואני שואל אתכם שאלה, איזה צדיקה? ומה מראים בטלוויזיה? שכולם מלטפים וצדיקים. רצח, זימה, ניוף, תינופת, סמים. כל מי שמסומם היום במדינה למד זה מהטלוויזיה. כל מי שלמד לרצוח למד מהטלוויזיה, לגנוב למדו מהטלוויזיה. טכניקות של גניבה מהטלוויזיה. היה תוכנית בטלוויזיה, אמרו לי, קראו לזה? איזה תוכנית זה היה? שם למדים איך גונבים ואיך זה, אני יודע מה. לא יודע, תוכניות. אז היה, הוא לומד שם את כל הטכניקות. זה יופי מאוד. שמה מה זה מתחנכים לצדק ומשפט ומה זה? חבל על הזמן. הילד הזה, מה שיערוס אותו זה אברהם אבינו והעקדה. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. הבעיה שזה עצוב. אתם יודעים למה זה עצוב? לא בגלל מה שהיא אמרה. היא מטומטמת. עזוב אותי ממנה. עצוב שאנחנו שומעים את זה, אומרים, היא צודקת. מי אתה רציני? אתם רציני? רבותיי, אנחנו נורמלי. אני שואל, אנחנו שפויים. בואו. בואו, אחים ואחיות יקרים. בואו, אחים שלי, נחזור הביתה. השעה מאוחרת. אנחנו לפני משיח. בואו נחזור הביתה. אני קורא לכולם, בואו נחזור למקום הטבעי שלנו. לתורה, למצוות, לצדקה, לחסד, לבן אדם לחברו, לחיוך היהודי הטוב, לבוקר טוב האמיתי, ולא לבוקר טוב. בוקר טוב האמיתי, לשיתופיות, ואהבת לרעך כמוך, כי אני השם, בראתי אותך ואותו ביחד. בואו נחזור הביתה. אין לנו בית אחר. שלא תתבלבלו. עם ישראל נדד, אף אחד לא קיבל אותו. רק ארץ הקודש מקבלת את בניה. ורק הקדוש ברוך הוא מקבל את בניו. ואנחנו עתידים, אנחנו מותדים לקראת גאולה ממש, אנחנו בשניות האחרונות. רואים את זה על כל צעד ושעה. כל העולם הזה מבולבל בלבול אחד גדול. מתיחות בצפון, מתיחות, אל תשאל מה הולך כאן. אף אחד לא יודע מה ילד יום. כל העולם כמו אבק שריפה. אנחנו מתפללים שמשיח יבוא ברחמים, לא במלחמות ולא בצרות. וזה תלוי בנו. צריכים להתפלל, לקרוא את הלב, להשתנות, לקבל עצמנו להיות יותר טובים. בפרט, אני אומר, בפרט זה בן אדם לחברו. בפרט, זה הכלל הראשון. בלוחות, בן אדם לחברו, בן אדם למקום. מצומדים, חוברים יחד. אי אפשר להפריד אחד מהשני. אין ויחן שם ישראל נגד ההר, פרשת שבוע קודמת, אין אחדות, אין תורה, לכו הביתה. אם אין אחדות, אין תורה, הביתה. בואו נחזור הביתה. בצורה נכונה שהשם רוצה, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר. מי שהולך בעזרת השם יתברך לעשות, מתחיל באחד באדר משקמים על השקלים, זכר למחצית השקל, אני מבקש ממכם לעשות מאמץ לא רק על עצמכם ועל המשפחות שלכם והחברים, לדאוג, לעזור למוסדות קרבנו. בעזרת השם יתברך נוכל עוד ועוד להמשיך בפעילות של הישיבה, של כל המועדוניות שיש לנו מסביב, של כל איך קוראים לזה? יש לנו כל מיני, איך קוראים לזה, שכחתי כבר, נו, שיושבים ביחד. כל המקומות הללו של שיעורים לנשים ולזה, והכל הזה זה כספים, והכל, רבותיי, השתבח שם עולה. כל אחד יכול להיות שותף גדול. זה אחד. שניים, אני רוצה גם להודיע לכם ולגלה שעכשיו שומעים אותנו, שברוך השם, האתר שלנו, של קרבנו, השתכלל והשתדרג מאוד מאוד. יש שם שיעורים של מיטב הרבנים, יש שם שיעורים בהלכה של מרן הרב עובדיה עליו שלום, שחיין מקום ישראל, שיבדל לחיים טובים, יש שיעורים של הרב בנימין חוטה בהלכה, יש שיעורים שלי שם, בוודאי שלנו, יש שיעורים של הרב רפאל אוחיון, שיעורים של הרב אקסלר, ממש רבותיי, האתר השתנה בכל פרמטר אפשרי, בלי יקר, משהו משתדרג מאות דרגות למעלה. יש לכם שם חנויות שבן אדם בקש אחד יכול לקנות ספרים, דיסקים, מה שהוא רוצה, לעשות פדיונות נפש, הכל ממש בדרך האתר, ואפשר לזכות גם את האחרים, ובוודאי לומר לכולם, להיכנס ולהתבשם. מה עוד רציתי? אז כאן, יש לנו רבותיי מלאכות חדשות שיצאו לנו פה, מלאכת יוסף, מלאכת צובע, כושר ומתיר. יש כאן את העונג שבת של מלאכת יוסף, של יוסף עונג, ויש כאן הליכות יוסף, תיקון חצות, קריאת שמע על המיטה, ברכות השחר, ממש מיוחד, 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 עם ציורים, משהו ממש משובח ונפלא. אז כל אחד יכול לזכות ולזכות. השם איתכם, חזקו ואימצו.